טוב, בוקר טוב. אנחנו רוצים להקדיש את השיעור היום למהלכי כוחות פנימיים בקורה מרחבית. אני רוצה להזכיר לכם את העיקרון שהנחה אותנו כאשר טיפלנו בקורה המישורית. קורה מישורית הייתה קורה דו-ממדית במערכת קורדינטות XY. על הקורה פעלו כל מיני כוחות ומומנטים אשר ניצבים למישור של הקורה. יכולנו לחשב את המערכת השקולה בחתך כלשהו במרחק X, המערכת השקולה של הכוחות החיצוניים, ולמצוא שהמערכת השקולה מורכבת מוקטור כוח, נגיד מערכת שקולה בנקודה הזאת, וקטור כוח וווקטור מומנט. וווקטור הכוח וווקטור המומנט של כל הכוחות החיצוניים שפועלים על החלק הזה של הקורה כגוף חופשי, מבטאים בעצם את אי האיזון מבחינת שיווי המשקל. יש וקטור כוח שרוצה לגרום לתנועה ווקטור מומנט. ולכן אמרנו שבחתך הזה חייבים לפעול כוחות פנימיים שנותנים מערכת שקולה שווה בגודלה ומנוגדת בכיוונה למערכת הזאת. וקטור כוח על אותו ציר בכיוון הפוך, וקטור מומנט סביב אותו ציר רק בכיוון מנוגד, באותו גודל, כך שהמערכת השקולה כאן בחתך תהיה שווה בגודלה, הפוכה בכיוונה למערכת השקולה של הכוחות החיצוניים. ואז מתקיים שיווי משקל. כלומר, בחתך חייבים להתפתח אותם כוחות פנימיים אשר יקיימו שיווי משקל למערכת הכללית במישור. ואותם כוחות אומרים לנו, אותה מערכת אומרת לנו שיהיה וקטור כוח במישור שיש לו רכיב בכיוון משיק ורכיב בכיוון ניצב, במקום הוקטור הזה, ומומנט שהווקטור שלו משיק למישור, אם זהו המישור, וקטור המומנט משיק למישור, והוא רוצה לגרום לכפיפה של הגוף הזה במישור. ואלה היו שני רכיבי הכוח, רכיב הכוח הצירי, N במרחק X, רכיב הכוח המשיקי, כוח הגזירה, S של X, והמומנט MZ, אבל יש לנו רק מומנט אחד, M במרחק X. זה היה רק סיכום או ראייה בצורה אחרת של מערכת שיווי המשקל שמתקיימת בין הכוחות החיצוניים והכוחות הפנימיים בחתך של קורה מישורית. למעשה, הקורה המרחבית היא המקרה הכללי יותר. מערכת השקולה של הכוחות פועלת עם שלושה רכיבי כוח ושלושה רכיבי מומנט. ולכן בחתך, במקרה הכללי, יפעל וקטור כוח בעל שלושה רכיבים וווקטור מומנט בעל שלושה רכיבים כדי שיקיים עם המערכת השקולה של הכוחות החיצוניים שיווי משקל. בדיוק באותו רעיון. את וקטור הכוח שפועל בחתך אפשר לפרק לשלושה רכיבים. יהיה רכיב בכיוון הציר, רכיב בכיוון Y שהוא משיק לחתך, ורכיב בכיוון Z שהוא משיק לחתך. גם וקטור המומנט הכללי יהיה לו היטל בכיוון X, היטל בכיוון Y והיטל בכיוון Z. אם נסתכל בשקף, הדברים ייראו כך. הנה הרכיבים של וקטור הכוח כפי שהם נראים על החלק השמאלי של החתך. ואלה אותם רכיבים על החלק הימני, מהפעולה והתגובה. כל כוח שפועל בחתך אפשר לפרק לשלושה רכיבים בשלושת כיווני הקואורדינטות. רכיב בכיוון X, רכיב בכיוון Y, רכיב בכיוון Z. לרכיבים האלה נתנו כבר שמות. רכיב הכוח אשר ניצב למישור, קראנו לו כוח צירי, או כוח נורמלי, וסימנו אותו ב-N. גם קודם, גם עכשיו. הרכיב המשיק לחתך, כשקודם הסתכלנו על מבט או היטל על מישור XY,
הרכיב המשיק היה כוח הגזירה, קראנו לו כוח הגזירה S. עכשיו יש לנו שני רכיבים משיקים. גם רכיב בכיוון Y הוא משיק לחתך, וגם רכיב בכיוון Z משיק לחתך. אז עכשיו אנחנו לא נסמן אותו פשוט S, כי יש לנו שני רכיבי גזירה. יש לנו SY ויש לנו SZ. מהפעולה והתגובה אתם רואים שאם כאן פועל SY למעלה, כאן הוא פועל למטה, ואתם רואים את פעולת הגזירה במישור אנכי, ואם כאן פועל SZ כלפי חוץ, כאן פועל SZ כלפי פנים, ואתם רואים את פעולת הגזירה במישור אופקי. אבל אותה פעולת גזירה בעצם. רק עם שני רכיבים שונים של הכוח. לכן במקרה הכללי יהיה לנו כוח צירי ושני רכיבים של כוח גזירה. ויחד שלושת הכוחות האלה מגדירים לנו את השקול של הכוח שפועל בחתך. ובאופן דומה, וקטור המומנט, לוקטור המומנט יהיו שני רכיבים בכיוון משיק ורכיב בכיוון ניצב. כלומר, כל וקטור של מומנט אני יכול לפרק לרכיב בכיוון X, רכיב בכיוון Y ורכיב בכיוון Z. כשאני מסתכל על הקורה, על הקורה הזאת, המישור שלה מקביל למישור YZ, זה גם יכול היה להיות אחרת. המישור שלה מקביל למישור YZ, ולכן ציר X ניצב למישור, וצירים Y ו-Z משיקים למישור. לכן יהיה לנו רכיב MX ניצב למישור, ורכיבים MY ו-MZ משיקים למישור. מהפעולה והתגובה, באופן דומה אנחנו רואים את הרכיבים האלה בצורה כזאת על החלק הימני. כיוונים מנוגדים. לרכיב MX אנחנו קוראים בשם שונה, לא קוראים לו MX, אלא קוראים לו MT. ותכף אני אסביר. והרכיבים MY ו-MZ הם רכיבים של מומנט בכיוון Y ובכיוון Z. ומה ההבדל בין שלושת הרכיבים האלה? בואו נסתכל כאן על מערכת קואורדינטות XYZ. ונסתכל על קורה שהציר שלה, הוא ציר X. קורה שהציר שלה הוא ציר X, ועל הקורה הזאת פועל מומנט שהוא אותו מומנט שסימנו MZ. הנה מומנט MZ. ואז כדי שיהיה שיווי משקל, כאן על החלק הזה של הקורה פועל המומנט MZ בכיוון ההפוך. שני מומנטים MZ בכיוון פלוס Z ומינוס Z מקיימים שיווי משקל. מה קורה לקורה תחת השפעת שני המומנטים האלה? מה עושה המומנט הזה? המומנט הזה רוצה לסובב כך, והמומנט הזה רוצה לסובב כך. כלומר, הפעולה של המומנט הזה היא כזאת, והמומנט הזה היא כזאת, והם רוצים לגרום לכפיפה של הקורה במישור XY. כלומר, כאשר אנחנו נסתכל, על הקורה, אנחנו נראה שהקורה מתכופפת בצורה כזאת, במישור XY. במישור XY תתכופף בצורה כזאת תחת השפעת המומנטים. לכן המומנט הזה MZ, הוא מומנט כפיפה, אשר רוצה לגרום לכפיפה של הקורה. אם נסתכל על המומנט האחר MY, הנה המומנט MY, וכדי שיהיה שיווי משקל על קטע כזה של קורה, בואו נסמן כאן מומנט MY בכיוון המנוגד. מה רוצה לעשות המומנט MY? לסובב כך במישור אופקי. והמומנט הזה רוצה לסובב בכיוון הפוך בכיוון אופקי. כלומר, סביב ציר אנכי. ואז מה יקרה לקורה? הקורה הזאת תתכופף במישור אופקי, ותרצה לצאת מהלוח. היא תתכופף כך, תקבל מין בטן כזאת. כלומר, אם נרצה
היא תרצה, המישור העליון ירצה לקבל הטיה כלפי חוץ. כלומר, למה זה דומה? זה דומה לתארו לעצמכם שאנחנו מסתכלים על האלמנט הזה בתור קורה. הנה פועל עכשיו המומנט MY. MY זה מה שאני עושה עכשיו עם היד שלי, לכאן ולכאן. ומה אני עושה? אני גורם לכפיפה במישור אופקי. אני גורם לכפיפה במישור אופקי, כלומר, בעצם הקורה תחת פעולת המומנט הזה MY רוצה לצאת מתוך מישור XY ולקבל עקמומיות עם תזוזה בכיוון Z. ומה עושה המומנט השלישי MX? המומנט השלישי MX, המומנט השלישי MX פועל בכיוון כזה ובכיוון כזה. כאן הוא רוצה לסובב כך, כאן הוא רוצה לסובב הפוך, כלומר הוא בעצם רוצה לבצע פעולה כזאת. פעולה כזאת היא בעצם הפעולה שאני רוצה את הגיר הזה לסובב כך, או את האלמנט הזה לסובב בצורה כזאת. כלומר אני רוצה להוות אותו, לא לגרום לו לכפיפה כזאת, לא לגרום לו לכפיפה במישור אנכי, לא לגרום לו לכפיפה במישור אופקי. אני מסובב עם מומנט שהציר שלו לכאן, כלומר רוצה את המישור הזה לסובב כך, המישור השני עם וקטור כזה רוצה לסובב בכיוון הפוך, ואני בעצם מפתל אותו. אני רוצה לפתל אותו ולהוות אותו סביב ציר אורכי שלו. ולכן המומנט הזה נקרא מומנט פיתול. אז המומנט הזה MT נקרא מומנט פיתול, מכיוון ש-T זה האות הראשונה של טורשן, שזה פיתול. אז יש לנו פעולת פיתול של מומנט בכיוון הציר מומנט שניצב לחתך, ויש לנו שתי פעולות כפיפה של MY ו-MZ. ואם אנחנו נסכם את כל ההשפעות, יש לנו שישה גדלים של כוחות פנימיים בחתך, כוח צירי ושני כוחות גזירה, שני מומנטי כפיפה ומומנט פיתול. מומנטי הכפיפה, הוקטורים שלהם משיקים לחתך, כפי שאתם רואים כאן. הוקטורים של מומנטי הכפיפה משיקים לחתך, והוקטור של מומנט הפיתול ניצב לחתך. כלומר, זה המצב הכללי ביותר של הקורה המרחבית, וכפי שכבר אמרתי לכם בשיעור קודם, כשמגיעים כאן לקורה מישורית בעלת ציר שבור, ובוודאי לקורה מרחבית שיש לה מספר ענפים, ההבדל המילולי בין קורה ובין מסגרת הוא הבדל שבעצם קשה להבחן אותו, ואנחנו יכולים לדבר באותה מידה על קורה מרחבית או על מסגרת מרחבית. הדרך הכי טובה להבהיר את הדברים היא דרך דוגמה, ואני רוצה לעבור איתכם ביחד, ככל שהזמן יאפשר, על דוגמה, ואני מבקש שתעקבו איתי ושלא תיבהלו ממה שתכף תראינה עיניכם. אז בקיצור, בואו נעבור קודם כל על הקורה עצמה. מערכת קורדינטות בשחור X, Y, Z. הקורה עצמה, יש לה קטע AB באורך A קטנה לאורך ציר X. יש לה קטע BC באורך A קטנה בכיוון מינוס Z, ויש לה קטע CD באורך A קטנה בכיוון ציר Y. זו הקורה, שלושה ענפים, קורה מרחבית בעלת ציר שבור. הקורה רתומה ב-A. על הקורה פועלים שלושה כוחות חיצוניים, הכוח P בכיוון Y בנקודה C, ושני הכוחות P בנקודה D בכיוון פלוס X ובכיוון מינוס Z. אם תחשבו את הריאקציות בנקודה A,
אתם תראו שאלה הריאקציות. במקרה הכללי, מכיוון שזה ריתום מרחבי, יכולות להיות כאן שש ריאקציות. שלושה רכיבים של כוח ושלושה רכיבים של מומנט. במקרה הזה, רכיבי המומנט לא קיימים. ויש רק שלושה רכיבים של כוח. למה שלושת רכיבי המומנט לא קיימים במקרה הזה? מכיוון שתסתכלו על כל המערכת הזאת כגוף חופשי, כגוף קשיח, השפעת הוקטור הזה על הגוף הזה כולו, כמו וקטור מחליק, הכוח P יכול לפעול גם כאן, אז למעשה המערכת הזאת כגוף קשיח מרגישה את השפעת הכוח P באופן זהה כאילו שהוא גם פעל ב-D. אז אם ב-D פועל כוח P בכיוון פלוס Y, וכוח D בכיוון פלוס X, וכוח P בכיוון מינוס Z, השקול שלהם יהיה באלכסון המרחבי של קובייה מרחבית, של שלושת הצלעות שלה שוות, P, P ו-P. והכיוון שלו יעבור דרך הנקודה A, כי הקו הזה DA הוא האלכסון המרחבי של קובייה גיאומטרית במידות A, A על A. ומכיוון שהשקול של הכוח יעבור דרך A, הוא לא יגרום למומנט ביחס ל-A, ולכן ב-A פשוט תפעל כוח שקול שהוא שווה בגודלו ומנוגד בכיוונו. אבל זה מקרה פרטי כמובן, ואם הגיאומטריה הייתה שונה, כלומר אם אחת הצלעות לא הייתה A, כי אז האלכסון המרחבי של הגוף הזה לא היה מתלכד עם האלכסון המרחבי של שקול הכוחות, ואז כמובן שהייתה גם זרוע לשקול ביחס ל-A, והיו גם מומנטים ב-A. אבל זה נועד להיות פשוט כדי לא להשקיע יותר מדי מאמץ בחישוב הריאקציות. נקודת ההתחלה שמעניינת אותנו היא מהשלב הזה, כאשר יש לנו גוף חופשי שידועים כל הכוחות החיצוניים שפועלים עליו, אקציות וריאקציות. וכפי שראינו בקורה המישורית, אנחנו רוצים לחתוך את הגוף הזה לפני כל שינוי גיאומטרי, לפני כל סיבוב ולפני כל מקום שבו פועל כוח מרוכז. כלומר, ניקח את הקטע הזה AB, נחתוך כאן את הקורה מעט לפני הסיבוב הזה ומעט אחרי, ונחתוך כאן לפני C ומעט אחרי C, ואז נקבל גוף חופשי AB, את הפינה הזאת B, גוף חופשי BC, את הפינה C, וגוף חופשי CD. אנחנו נחשב את הכוחות הפנימיים שפועלים בכל מישור חדש כזה שחתכנו. ברגע שנדע את הכוח הפנימי בקצה אחד ובקצה שני, נוכל בקלות לתאר את מהלך הכוחות הפנימיים לאורך הקטע. כי ראינו שכאשר הקורה עמוסה בכוחות מרוכזים ובמומנטים מרוכזים, כוחות הגזירה משתנים באופן קבוע לאורך קטע כזה, והמומנטים משתנים באופן לינארי לאורך קטע כזה. ואם יש שינויים לא רציפים, הם קורים במקום פעולת הכוח או במקום פעולת המומנט, ומכיוון שאנחנו תמיד חותכים לגוף זעיר במקום שבו פועל הכוח, ואם כאן היה פועל כוח, היינו חותכים מעט משמאלו ומעט מימינו, כמו שעשינו במקרה המישורי. אז תסתכלו רק לרגע, בלי ענקת תדהמה, על הכוחות הפנימיים, שאנחנו תכף נבין אותם לגמרי, ובואו נלך צעד צעד, בואו נלך צעד צעד ונטפל תחילה באלמנט AB. חתכנו את הקורה כאן ב-B מעט שמאלה לפינה. וכאן בחתך, במקרה הכללי, יכולים להיות שישה רכיבים של כוח פנימי. כוח צירי, שני רכיבי גזירה, מומנט פיתול ושני רכיבי מומנט כפיפה, כפי שתיארנו קודם. מערכת הקואורדינטות שלנו זה X, Y ו-Z. ומכיוון שהמערכת כאן היא בעלת צירים שניצבים זה לזה, אפשר כאן לבחור או מערכת כללית, או מערכת קואורדינטות כללית, או מערכת מקומית, ונשאר כאן במערכת הקואורדינטות הכללית, כי היא יכולה להתאים לנו לכל הענפים. כי כל ענף כאן יכול להימצא בכיוון של אחת הקואורדינטות, והחתך יהיה בכיוון של שתי הקואורדינטות האחרות.
האלמנט AB, ידועים כאן הכוחות שהם הריאקציות בקצה הזה. ואנחנו רוצים לקבוע מהם הכוחות שפועלים בצד הזה של החתך. שיווי משקל לכוחות בכיוון X. כאן פועל כוח P, לכן כאן יפעל כוח P. שיווי משקל לכוחות בכיוון Y. כאן פועל כוח P בכיוון מינוס Y, לכן כאן יפעל כוח P בכיוון פלוס Y. שיווי משקל לכוחות בכיוון Z. כאן פועל כוח P בכיוון פלוס Z, לכן כאן יפעל כוח P בכיוון מינוס Z. יש שיווי משקל לכוחות. עד כאן בסדר? אנחנו רוצים עכשיו לבדוק שיווי משקל למומנטים. שיווי משקל למומנטים סביב ציר X קיים מאליו, כי כל הכוחות כאן חותכים את ציר X. אין כאן מומנט חיצוני סביב ציר X, ולכן לא צריך כאן שיהיה מומנט בכיוון ציר X, שפירושו בעצם מומנט פיתול. נכון? אם היה כאן פועל מומנט סביב ציר X, מומנט חיצוני, כי אז כאן היה צריך להיות מומנט פנימי בכיוון ציר X, בכיוון מנוגד, שהוא מומנט פיתול, כי המישור עצמו הוא מישור מקביל ל-YZ, ציר הקורה הוא ציר X, ואם היה קיים מומנט בכיוון X, כלומר בכיוון ניצב לחתך, הרי זהו מומנט פיתול כפי שהגדרנו. אז אין צורך כאן במומנט פיתול. שיווי משקל למומנטים סביב ציר Y. מי גורם לסיבוב סביב ציר Y? הכוחות P בכיוון Z. הכוח P בכיוון Z עם הזרוע X נותנים לנו מומנט במישור XZ שמסובב סביב ציר Y. אז הכוח הזה והכוח הזה נותנים לנו מומנט P כפול A בכיוון Y חיובי, לכן כאן צריך להיות מומנט P כפול A בכיוון Y שלילי. בסדר? מי נותן לנו מומנט סביב ציר Z? הכוחות P בכיוון Y. כי כוח P בכיוון Y עם הזרוע בכיוון X, נותנים לנו כוחות במישור XY, שיוצר סיבוב סביב ציר ניצב, סביב ציר Z. אז הכוח הזה והכוח הזה הם צמד כוחות, P כפול A, שנותנים לנו מומנט בכיוון פלוס Z, לכן כאן צריך להיות מומנט P כפול A בכיוון מינוס Z, כדי לקיים שיווי משקל. האם לכל אחד ברור שאלה הכוחות הפנימיים שחייבים להתקיים בחתך הזה כדי לקיים שיווי משקל מלא של האלמנט הזה? שיווי משקל לכוחות בכיוון X, לכוחות בכיוון Y, לכוחות בכיוון Z, ולמומנטים סביב ציר X, סביב ציר Y וסביב ציר Z. נקבל כאן חמישה גדלים מתוך השישה, כי אין לנו מומנט MX כפי שאני הסברתי קודם. עד כאן שאלות? מהפעולה והתגובה אני יכול לראות מה קורה לברך הזאת, לצד האחר של החתך. אני פשוט מעתיק. אם כאן פעל כוח P בכיוון כזה, כאן הוא יפעל בכיוון כזה. אם כאן פעל הכוח בכיוון הזה, כאן הוא יפעל כך. אם כאן פעל הכוח למטה, כאן הוא יפעל למעלה. אם מומנט הכפיפה כאן היה PA כלפי מטה, כאן הוא יהיה כלפי מעלה. אם כאן הוא פעל בכיוון מינוס Y, כאן הוא יפעל בכיוון פלוס Y. אני פשוט מעביר אותם בכיוונים מנוגדים לכיוונים האלה. ואז אני מסתכל על הצד האחר של הברך כדי לראות את שיווי המשקל של הברך. אני עכשיו רוצה, כשיראים לי כל הכוחות האלה, אני רוצה לקבוע מה הכוחות הפנימיים שיפעלו בצד הזה של החתך. ואני מסתכל, כאן פעל כוח בכיוון מינוס X, לכן כאן יפעל כוח P בכיוון פלוס X. כאן פעל כוח P בכיוון מינוס Y, לכן כאן יפעל כוח P בכיוון פלוס Y. כאן פעל כוח P בכיוון פלוס Z, כאן יפעל כוח P בכיוון מינוס Z. מכיוון שה... המידות הגיאומטריות כאן הן בעצם אפסיות, אז אין לנו זרועות לכוחות האלה, ולכן אם כאן פעל מומנט PA בכיוון פלוס Z, כאן יפעל מומנט PA בכיוון מינוס Z, אם כאן פעל מומנט PA בכיוון פלוס Y, כאן יפעל מומנט PA בכיוון מינוס Y. אז למעשה שיווי המשקל כאן
נעשה באופן מאוד דומה למה שקורה כאן מהפעולה והתגובה. כי בעצם אני מסתכל על שני החלקים של גוף זעיר בעל מידה אפסית, ואם על הפינה הזאת גם היה פועל איזשהו כוח, הייתי צריך לקחת אותו בחשבון, כוח או מומנט, הייתי צריך לקחת אותו בחשבון בחישוב שיווי המשקל. ואם היה פועל כאן כוח אנכי, אז הכוח האנכי עם הכוח הזה היו מגדירים לי מה יהיה הכוח מעבר לפינה. באותו דבר לגבי מומנט. אני מבקש שתשימו לב שהכיוונים של הכוחות נקבעים מתוך שיווי משקל. כלומר, אם כאן היה כוח בכיוון מינוס X, כאן חייב להיות כוח בכיוון פלוס X, כדי לקיים שיווי משקל לכוחות בכיוון X. אבל תוך כדי קיום שיווי המשקל הזה, כוחות ומומנטים מחליפים תפקידים. וזה בלי קשר לשיווי משקל. קודם כל, מי שקובע באמת את מה שקורה זה שיווי המשקל שדיברתי עליו לפני רגע. אבל לאחר מכן, כשאנחנו מנסים לראות מי הוא הכוח הזה, הכוח הזה הוא כוח בכיוון הציר של אלמנט AB, לכן זהו כוח צירי. הכוח הזה מקיים שיווי משקל עם הכוח הזה, כי שניהם פועלים בכיוון X. אבל מכיוון שציר הקורה השתנה, והוא עכשיו ציר Y, והכוח הזה הוא ציר Z, והכוח הזה הוא בכיוון X, הרי שהכוח הזה הפך להיות כאן כוח גזירה. כלומר, לאחר הסיבוב הזה בפינה הישרה, כוח צירי הפך להיות כוח גזירה. כוח גזירה כאן הפך להיות כוח צירי כאן. ואת זה כבר פגשנו גם בקורה המישורית. תראו מה קורה למומנט הזה. המומנט הזה הוא מומנט משיק לחתך, לכן הוא מומנט כפיפה. הוא מקיים שיווי משקל עם המומנט הזה שהוא בכיוון ציר החתך, שהוא מומנט פיתול. כלומר, השבירה הזאת גרמה לכך שמומנט כפיפה כאן הפך להיות מומנט פיתול כאן. מהפעולה והתגובה אנחנו יכולים להגדיר את הכוחות והמומנטים שפועלים כאן. כאן פעל כוח למטה, כאן הוא יפעל למעלה, כאן בכיוון פלוס X, כאן במינוס X, כאן בפלוס Y, כאן במינוס Y, כאן מומנט פיתול למטה, כאן מומנט פיתול למעלה, כאן בכיוון מינוס Y, כאן בכיוון פלוס Y. זה קל מאוד להעביר ממישור אחד למישור הצמוד לו. ואנחנו עוברים עכשיו לדבר על שיווי המשקל של הקטע BC. ומכיוון שהשלד של המסגרת מתרחק מאיתנו, סימנתי כאן עוד פעם לתזכורת את הכיוונים X, Y, Z, כדי שנוכל לראות בדיוק מה הכיוונים של כל אחד מהם. הנה האלמנט BC, ואלה הכוחות שאנחנו דיברנו עליהם. כאן פעל כוח בכיוון מינוס X, לכן כאן יפעל כוח P בכיוון פלוס X. כאן פעל כוח P בכיוון מינוס Y, לכן כאן כוח P בכיוון פלוס Y. כאן כוח P בכיוון פלוס Z, לכן כאן כוח P בכיוון מינוס Z. ופועלים כאן המומנטים. מה יהיו המומנטים שיפעלו כאן בחתך בנקודה C שלפני הפינה? סכום מומנטים סביב ציר X. מי תורם למומנט סביב ציר X? זהו ציר Z. עם כוחות בכיוון Y, נותנים לנו מערכת כוחות במישור YZ שמסובבת סביב X. אז זה P וזה P, נותרים לנו מומנט P כפול A בכיוון פלוס X. לכן כאן חייב להיות מומנט P כפול A בכיוון מינוס X. מי מסובב סביב ציר Y? זה ציר Z, עם כוחות בכיוון X, נותנים לנו מישור XZ שמסובב סביב ציר Y. זהו הכוח P, וזהו הכוח P, הם נותנים מומנט שמסובב סביב מינוס Y. מינוס PA. אבל לא לשכוח שכאן פעל גם מומנט PA בכיוון פלוס Y. לכן, המומנט הזה שפעל כאן PA בכיוון פלוס Y, והמומנט הזה מקיימים שיווי משקל. לכן כאן לא צריך שום מומנט נוסף בכיוון Y כדי לקיים איתו שיווי משקל. ונשאר לנו עוד לדאוג למומנטים בכיוון Z. כאן פעל מומנט פיתול PA, לכן כאן יפעל מומנט PA בכיוון מינוס Z. מהפעולה והתגובה, אנחנו יכולים להעביר את הכוחות מכאן לכאן. כאן פעל כוח בכיוון פלוס X, כאן יפעל במינוס X.
כאן פעל כוח בפלוס y, לכן כאן במינוס y, כאן במינוס z, לכן כאן בפלוס z, כאן פעל מומנט בכיוון מינוס x, לכן כאן מומנט pa בכיוון פלוס x, והמומנט בכיוון z, כאן וכאן. מה קורה אחרי הפינה? בפינה הזאת פועל גם כוח p, אקציה, כוח פעולה בגודל p. שיווי משקל לכוחות בכיוון x. כאן פעל כוח בכיוון מינוס x, כאן יפעל כוח בכיוון פלוס x, הכוח p. כאן פעל כוח p בכיוון מינוס y, ויש כאן כוח פעולה בכיוון פלוס y, והם מקיימים שיווי משקל, לכן כאן לא יפעל כוח בכיוון y. אם היה פועל כוח, הוא היה כוח צירי בקטע הזה, בעוד שזה כוח גזירה לפני הפינה בגלל הסיבוב. ולגבי כוחות בכיוון z, כאן פעל כוח בכיוון פלוס z, כאן כוח בכיוון מינוס z. ולגבי מומנטים, הנה מומנט pa בכיוון פלוס x, לכן כאן יפעל מומנט pa בכיוון מינוס x, כאן פעל מומנט בכיוון z, pa בכיוון z, לכן כאן יפעל pa בכיוון מינוס z. המומנט הזה בכיוון z היה מומנט פיתול, כאן הוא מומנט משיק לחתך שהציר שלו הוא ציר y, ולכן הוא הופך להיות כאן מומנט כפיפה אחרי הסיבוב. מהפעולה והתגובה, אנחנו מעבירים את המומנטים האלה לכאן, ולמעשה נשארנו עם האלמנט האחרון, CD, כשידועים עליו כל הכוחות הפנימיים. מה שנותר זה רק לבדוק שבאמת נסגר המעגל, והאלמנט הזה מקיים שיווי משקל. אם אנחנו לא טעינו כאן לאורך הדרך, קיבלנו כאן כוחות שחייבים לקיים שיווי משקל מלא, כמובן עם הכוחות האחרים הידועים על האלמנט הזה. ואז נבדוק, אין כאן כוח בכיוון y וגם כאן לא, אז שיווי משקל לכוחות בכיוון y מתקיים, שיווי משקל לכוחות בכיוון x גם הוא מתקיים, שיווי משקל לכוחות בכיוון z גם הוא מתקיים. מה לגבי שיווי משקל למומנטים? יש לנו כוח p וכוח p שנותנים לנו מומנט בכיוון מינוס x, שמקיים שיווי משקל עם המומנט שקיים כאן בכיוון פלוס x. יש לנו כוח בכיוון x וכוח בכיוון מינוס x עם ציר y, שנותן לי מערכת כוחות במישור xy, שיוצר סיבוב סביב ציר z, ונותן מומנט בכיוון מינוס z בגודל pa, והוא מקיים שיווי משקל עם המומנט הזה, שהוא בכיוון פלוס z, סביב pa. אז שיווי משקל מלא מתקיים גם לאלמנט cd. אין כאן שום דבר חדש, אלא פשוט הכללה של מה שאנחנו יודעים מקודם, ולכן התמונה שנראתה לכאורה מפחידה, אני מקווה שעכשיו כל אחד מכם מבין כל כוח, איך הוא נולד ומה תפקידו. עד כאן אם יש שאלות. כן, בבקשה. BC, בקטע הזה, המומנטים. המומנטים הרי נבעו מכאן. את המומנטים האלה אתה מבין? מהפעולה והתגובה, אתה מבין שאם כאן פועל מומנט בכיוון מינוס z, כאן יפעל מומנט בכיוון פלוס z, ואם כאן פעל בכיוון מינוס y, כאן יפעל בפלוס y? שיווי משקל למומנטים של הפינה הזאת, אם כאן פעל מומנט pa בכיוון z, כאן הוא יפעל במינוס z, ואם כאן פעל בכיוון פלוס y, כאן יפעל במינוס y. מהפעולה והתגובה, שני צידי החתך, אם כאן פעל במינוס y, כאן יפעל בפלוס y, אם כאן פעל במינוס z, כאן יפעל בפלוס z. נשאר עכשיו להגיע לזה, אז אתה רוצה להבין את המומנט הזה. מומנטים, סכום מומנטים סביב ציר x. מי תורם למומנט סביב x? הכוח הזה והכוח הזה. הכוח הזה והכוח הזה תורמים למומנט pa בכיוון פלוס x. לכן כאן צריך להיות מומנט pa בכיוון מינוס x כדי לקיים איתם שיווי משקל. בסדר? שיווי משקל למומנטים סביב ציר y. הכוח הזה והכוח הזה הם כוחות בכיוון x וציר z, נותנים לנו מישור כוחות x z שגורם לסיבוב סביב ציר y. הכוח הזה והכוח הזה נותנים לנו מומנט pa בכיוון מינוס y, וכאן ישנו מומנט pa בכיוון פלוס y, לכן הם כבר מקיימים שיווי משקל, לכן כאן לא צריך מומנט נוסף כדי לקיים את שיווי המשקל, כי הוא כבר מתקיים מתוך המערכת הזאת של המומנט כאן בכיוון y, וצמד הכוחות הזה, שגם הוא נותן מומנט באותו גודל ובכיוון מנוגד. בסדר? טוב. בואו נסתכל עכשיו
על ההוצאה לפועל של מהלכי הכוחות הפנימיים. למעשה יש לנו שישה גדלים של כוחות פנימיים, ויכולנו לתאר את זה על שישה שלדים של הקורה המרחבית או של המסגרת, אבל אנחנו נסתפק בארבעה: מהלך כוחות ציריים, מהלך כוחות גזירה, מהלך מומנטי פיתול ומהלך מומנטי כפיפה. איך נראים המהלכים באופן כללי? הם נראים כך. גם אולי נראה קצת מאיים לרגע, אבל תכף תדעו איך לטפל בזה, ובואו נתחיל מן הקל אל הכבד. בואו נתחיל במהלך הכוחות הציריים, ואני אעשה כאן איזושהי הרכבה של שני השקפים. מהלך הכוחות הציריים, בקטע הזה יש לנו כוח צירי קבוע בגודל פי של מתיחה, נכון? כוח צירי של מתיחה, ואנחנו נבחר כאן איזשהו סיב, לא חשוב, לתאר אורדינטות מעל או מתחת או ימינה או שמאלה, כי יש רק גודל אחד משתנה כאן לאורך, וזה הגודל פי. אז אני כאן מתאר מלבן באיזה כיוון שנוח לי, ואמרנו שהדבר היחיד שאנחנו שומרים זה העקביות. זאת אומרת שאם אחר כך היה ענף נוסף שהציר שלו הוא בכיוון X כמו זה, אז כוח צירי חיובי היה מסומן מעל לקו אם בחרנו כאן כך, וכוח שלילי היה מתחת לקו. זה הכל, רק העקביות שבתיאור הגרפי. יש לנו כאן כוח צירי בגודל P, חיובי. בקטע הזה יש לנו כוח צירי של מתיחה בקטע BC, גם בגודל P. נבחר לסמן את האורדינטות כך או כך, כל אחד לפי רצונו, ושוב אורדינטות בגודל P, סימן חיובי. בקטע הזה אין לנו כוח צירי, ולכן הוא נשאר ריק, וזה מהלך הכוחות הציריים. ברור לכולם, נכון? מהלך פשוט נוסף הוא מהלך מומנטי הפיתול. כאן אין לנו מומנט בכיוון הציר, כאן יש לנו מומנט פיתול, וכאן אין לנו מומנט פיתול, כלומר רק בקטע הזה יהיה לנו מומנט פיתול בגודל PA, וזה יהיה מומנט פיתול באיזה סימן? הוא יהיה מומנט פיתול חיובי. כאן יש לנו מומנט פיתול קבוע בגודל PA, נסמן כאן אורדינטות, בחרנו את הכיוון הזה, או את הכיוון הזה, או את הכיוון הזה, כל אחד יבחר לו איזשהו כיוון לסימון, ואמרנו רק העקביות, והסימן הוא חיובי. הסימן הוא חיובי בדיוק על פי אותו עיקרון שכוח בכיוון הזה, כוח צירי בכיוון הזה הוא כוח צירי חיובי. כל אחד שיעשה חשבון של האינדקסים, יראה שהמומנט הפיתול כאן הוא בכיוון הנורמל החיצוני. אז זה לא חשוב אם זה כיוון חיובי או שלילי, אבל שניהם באותו כיוון. אז שניהם שווי סימן. או שניהם חיוביים או שניהם שליליים. במקרה הזה, הכיוון של הנורמל החיצוני כאן הוא כיוון פלוס Z. אז שניהם בכיוון פלוס Z. גם המומנט כלפי מעלה בכיוון פלוס Z וגם הנורמל החיצוני. לכן הם שווי סימן, וזהו כוח מומנט פיתול חיובי. בואו נעבור עכשיו לתאר את מהלך כוחות הגזירה. וכוחות הגזירה שיתוארו הם נראים קצת יותר מורכבים, מכיוון שיש לנו כאן כוחות גזירה בשני כיוונים. מהלך כוחות הגזירה בקטע הזה AB. יש לנו כאן כוח גזירה בכיוון Y, SY. ויש לנו כוח גזירה בכיוון הזה שהוא SZ. אז יש לנו שני כוחות גזירה, ואת שניהם אנחנו יכולים לתאר, וכאן האורדינטות יתוארו בכיוון הכוח. כלומר, אם זהו כוח גזירה SY, אז האורדינטות יהיו בכיוון Y. או כלפי חוץ או כלפי פנים. אם נבחר כאן כלפי חוץ, אז לפי הסימן, כוח גזירה בכיוון הזה, בסימן הזה, תמיד יתואר כלפי חוץ. איזה כוח גזירה זה? חיובי או שלילי? הנורמל כאן למישור הוא בכיוון מינוס X. הכוח עצמו הוא בכיוון מינוס Y. לכן זהו כוח גזירה חיובי. אז נסמן כאן פלוס, SY שווה ל-P, והוא חיובי.
ונסמן כאן אורדינטות קבועות, זה מה שמסומן כאן בירוק, SY. SY שווה ל-P. כוח הגזירה הזה בכיוון Z. הכוח עצמו הוא בכיוון פלוס Z, והנורמל הוא בכיוון מינוס X, לכן זה כוח גזירה שלילי. SZ שווה ל-P בסימן מינוס. ונסמן כאן אורדינטות בכיוון Z, וזה יהיה SZ שלילי. כלומר, אם יותר מאוחר בענף הזה יהיה לנו SZ שלילי, אז גם שם האורדינטות מעל הקו יהיו מסומנות, יהיו האורדינטות השליליות. אם הן היו חיוביות, הן תהיינה מתחת לקו. זה לגבי הענף הזה. בואו נראה את הענף השני, הענף BC. בענף BC יש לנו כאן כוח בכיוון מינוס X וכוח בכיוון מינוס Y, ולכן יש לנו כוחות גזירה SX ו-SY. הכוח הזה בכיוון X, הכוח בכיוון X הוא בכיוון מינוס X, והנורמל בכיוון פלוס Z זה כוח גזירה שלילי, SX שווה ל-P בסימן מינוס. אז SX שווה ל-P בסימן מינוס, ונסמן כאן אורדינטות, או כלפי פנים, כלומר או שמאל או ימין, אבל אורדינטות בכיוון X, וזה המהלך של SX שווה ל-P בסימן מינוס. הכוח הזה הוא בכיוון מינוס Y, והנורמל הוא בכיוון פלוס Z, לכן גם SY הוא מינוס, ו-SY הוא מינוס, אז אנחנו כבר זוכרים ש-SY פלוס סומן מהמסגרת אלינו, לכן SY מינוס יהיה מהמסגרת ועלה, כלומר, אורדינטות בכיוון פנימה, אבל בכיוון מקביל לציר Y. SY שווה P בסימן מינוס. אז הנה יש לנו כבר את המהלכים גם על הציר הזה, על הציר BC. והאחרון הוא הציר CD, כאשר יש לנו כאן כוח בכיוון מינוס X, כוח בכיוון מינוס X, הכוח הזה בכיוון מינוס X והנורמל בכיוון מינוס Y, לכן זה כוח זירה חיובי, SX חיובי, ונסמן כאן את האורדינטות של SX שווה ל-P בסימן פלוס, חיובי, ומכיוון שבחרנו כאן SX שלילי כלפי שמאל, אז SX חיובי יהיה כלפי ימין מהציר. כי קודם כבר בחרנו SX שלילי שמאלה, אז כאן יהיה SX חיובי ימינה. והכוח הזה, הכוח הזה הוא כוח בכיוון פלוס Z והנורמל בכיוון מינוס Y, לכן SZ שלילי, SZ שווה ל-P בסימן מינוס, ומכיוון ש-SZ בסימן מינוס כבר בחרנו מעל הקו, אז גם פה יהיו אורדינטות מעל הקו, SZ שלילי, והנה השלמנו את מהלך הגזירה. אני מקווה שעכשיו התמונה הזאת הרבה יותר ברורה לכם. ומה שנשאר לנו לתאר זה את מהלכי המומנטים. אז מהלכי המומנטים, מהלכי המומנטים אמרנו, מומנטי הכפיפה, אמרנו שיש לנו במהלך המומנטים כפל סימן. יש לנו את הסימון של המומנט על הסיב המתוח, ויש לנו גם הגדרה של המומנט על פי שני האינדקסים. מבחינת הסיב המתוח, המומנט הזה הוא מומנט כפיפה, ואיזה סיב הוא מותח, עליון או תחתון? איזה סיב הוא מותח? תחתון. לכן המומנט הזה מותח סיב תחתון, כאן המומנט הוא 0, כאן הוא מגיע לערך המלא פי כפול A וההשתנות היא לינארית, לכן המומנט הזה מותח סיב תחתון, מתואר למטה, זה המומנט הזה בירוק. מבחינת הסימן, מבחינת הסימן, של המומנט. המומנט הזה הוא בכיוון מינוס Y, מינוס Y, והנורמל בכיוון פלוס X, האינדקסים שוני סימן, לכן זה מומנט שלילי. לכן סימנתי כאן מינוס. המומנט השני בקטע הזה, הוא המומנט PA בכיוון Z, הוא גם כן, MZ הוא גם כן מומנט כפיפה. הוא גורם לכפיפה במישור XY. איזה סיב המומנט הזה מותח? סיב שקרוב אליי או הסיב המרוחק?
המרוחק יותר, נכון? כי אנחנו נתאר כאן צמד כוחות כזה, צמד כוחות כזה, כדי לתאר את המומנט הזה. צמד כוחות כזה אומר שזה כוח המתיחה וזה כוח הלחיצה, אז הסיב המתוח הוא הסיב היותר רחוק. לכן על הסיב המתוח אני מתאר את ההשתנות מ-0 ל-PA, וזו תהיה ההשתנות הזאת, עם אורדינטות כאלה, בכיוון מישור הכפיפה. המישור של הכפיפה הוא מישור XY. והסימן, המומנט בכיוון מינוס Z, והנורמל בכיוון פלוס X, לכן סימן מינוס. בואו נראה עכשיו את המומנטים האחרים. מומנט כפיפה, מומנט הכפיפה, סביב ציר Y, אומר לנו שכאן יש לנו מומנט PA סביב ציר Y, אשר מותח סיב ימני או שמאלי, שמאלי, נכון? צמד כוחות הוא כזה, כלומר הוא מותח משמאל ולוחץ מימין, את הסיב השמאלי הוא מותח בגודל PA וכאן הוא 0, לכן ההשתנות תהיה כזאת. זה מה שמתואר כאן בכחול. ההשתנות תהיה כזאת. לא תיארתי כבר סימנים, אבל כל אחד יכול לעזור לי לקבוע את הסימן של מהלך המומנטים הכחול הזה. אם המומנט עצמו הוא בכיוון פלוס Y והנורמל בכיוון פלוס Z, אז צריך להיות כאן סימן פלוס על מהלך המומנטים הזה. ואני מציע שבאופן כזה אתם תבדקו, תתארו לכם את המומנטים האחרים, את המומנט MX על הקטע הזה BC, את המומנט MX ו-MZ על הקטע CD, שמתוארים כאן בכחול ובאדום, וכל אחד יוכל לבדוק על פי אותם עקרונות שזה התיאור המלא של מהלכי המומנטים. וזה באמת מצב מאוד כללי של קורה מרחבית, ואני חושב שמי שעקב אחר הדברים ומבין ויבין אותם עוד יותר טוב, יהיה מסוגל לטפל גם במהלכי כוחות פנימיים בקורה או במסגרת מרחביים. שאלות? אז אנחנו נצא להפסקה קלה ונמשיך מיד לאחריה. תודה.